שלום וברכה לכולם. שנזכה כולנו לחזור בתשובה, שלא קוראים יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו פרשת האזינו פרק המדבט, פסוק ד' אומרת התורה, עצור תמים פעלו כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. התורה אומרת, אם בן אדם רואה יהודי צדיק, יושב ולומד תורה, הכל בסדר, והוא סובל, הוא שומר תורה ומצוות, למה יש לו איסורים, למה הוא סובל, למה אין לו פרנסה, למה אין לו זה, למה יש לו ככה. מצד שני, הוא רואה אנשים רשעים, לא עושים כלום, לא שומרים כלום, לא לומדים, לא מקיימים מצוות, והם עשירים וטוב להם, הכל יש להם. אז תבוא חס ושלום לשאול שאלות. אומר רבנו האור החיים הקדוש, אומרת התורה, עצור תמים פועלו. גם אם אתה רואה עצור, מה כמה, לשון תוקף וחוזק, אתה רואה על אחד שלומד, אחד שקיים תורה ומצוות, שיש לו את הקשיים שלו, תמים פועלו, תדע לך, הכל הקדוש ברוך הוא עושה כמו שצריך. כי כל דרכיו משפט. מה זה כל דרכיו? לא רק מה שאתה רואה אצל הצדיק, אם הוא סובל, אם הצדיק סובל, אתה, אז זה אמת, אלא גם אם אתה רואה כל דרכיו, גם אם אתה רואה רשעים שטוב להם, כל דרכיו משפט. הקדוש ברוך הוא עושה את זה, למה? אל אמונה ואין עוול. מה זה אל אמונה? אל אמונה זה שהקדוש ברוך הוא משלם לצדיקים, אם חס ושלום יש להם עבירה פה, עבירה שם, הוא משלם להם את העוונות שלהם בעולם הזה. ואין עוול לשלם לרשעים את מה? את השכר קצת שהם עשו, כמה מצוות בעולם הזה. מה הכוונה? הצדיק, כולו מצוות, יש לו כמה עבירות, הוא משלם, מקבל את העונש שלו בעולם הזה. את השכר הוא יקבל עתיד לבוא. הרשעים, יש להם כולם עבירות, יקבלו את העונש שלהם אחרי 120. אבל לכל אופן יש להם כמה מצוות, יקבלו את השכר הזה שיש להם בעולם הזה, ולכן התורה צדיקים ככה ורשעים ככה, וזה אומר רבינו האור החיים קדוש דוד המלך אומר, בפרק ד' שם הוא אומר, נתת שמחה בליבי מעת דגונם ותירשם רבו. אומר, מסביר שם הרש"י, שהרבה אנשים אומרים, הם רואים את הרשעים שטוב להם, אומרים גם הם רוצים ככה. דוד המלך אומר לא, ברגע שהוא ראה את הרשעים שטוב להם, מאותו רגע הוא נהיה שמח. למה? הוא אומר, אם הרשעים שעשו עבירות, ככה הקדוש ברוך הוא משלם להם בעולם הזה על קצת המצוות שהם עשו, קו החומר הצדיק, שיש לו הרבה מצוות, כמה השכר הקדוש ברוך הוא ישלם לו בעתיד לבוא. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם, לחזור בתשובה ולעשות רצונו מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, גמר חתימה טובה ובשורות טובות.